וישלח זה ההפך של ויצא. בויצא יעקב יוצא אל הגלות, בוישלח הוא יוצא מהגלות. כל פרשת וישלח מלמדת אותנו מהו התהליך שהזהות העברית צריכה לעבור בשעה שאנחנו משתחררים מן הזהות הגלותית שלנו. איך בעצם אנחנו עוברים מזהות יעקב לזהות ישראל. יעקב הקטן הנכנע בפני הגדול ממנו, בעוד שישראל שרית עם אלוהים ואנשים ותוכל, אתה מגלה את היכולת שלך להתמודד עם הצורך בעוצמה, בפוליטיקה וכדומה. והניסיון הראשון זה המפגש של יעקב עם עשיו כאשר הוא מתיירא ממנו. כתוב, וירא יעקב מאוד ויצר לו. רש"י שם, וירא שמה יהרג. ויצר לו שמה יהרוג הוא את אחרים. אנחנו רואים שהמצוקה של יעקב יותר גדולה מהמחשבה שהוא יצטרך להילחם ולהרוג מאשר עצם הסכנה הנשקפת לו אם הוא יהרג. המחשבה הזאת היא עדיין מחשבה של גלות. הוא לא יכול להתמודד עם האויב כל זמן שהוא חס על האויב יותר מאשר על עצמו. עכשיו, רש"י באמת אמר שמה יהרוג הוא את אחרים. מי זה האחרים? על דרך הדרש קצת, מצאנו שאחרים זה רבי מאיר. כן, אחרים אומרים במשנה, זה רבי מאיר שלפי מסורת חז"ל, הוא צאצא של נירון קיסר, שהוא בעצמו צאצא של עשיו. כלומר, יעקב מבחין שבתוך התרבות העשיווית, יכולה להופיע נשמה גדולה כמו זו של רבי מאיר. הוא מבין שיש ערכים גם אצל האויב. במצב כזה אתה לא יכול להיכנס לארץ ישראל. אז מה עושה ההשגחה העליונה? גורמת ליעקב להילחם. ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש אמו. כאשר יעקב מוכרח בחלום לנצח את אויבו, הוא מוכן לכניסה לארץ ישראל. הוא יצטרך כמובן להתמודד עם אויב ממשי, עם אנשי שכם. שם יעקב עדיין במצב של שפלות, אבל בניו כבר הבינו, נבלה עשה בישראל לשכב את בת יעקב, ולכן הם אינם מבטרים, ואז יעקב עולה לבית אל וקונה את המדרגה הראויה ליהודי של ארץ ישראל, מדרגת ישראל, מי שיודע להילחם.